לטיני סוער מהאגדות שיודע שהוא האחד. אהבתו לעירית סוחפת והיא מסביבו בשמחה מרחפת. נענית לחלומו הרטוב, מגישה לו צלחת קדושה בכל טוב, ובסוף תמיד את פרי עמלה קוטפת. דני היה ספורטאי מוכשר, שחקן כדורסל וטניס מתישהו בעבר. היום כבר יש מה לשפר, והאופניים ממלאים את החסר, על אף שנפל, נחבל בראשו וחצי גופו נשבר. הרוח פה מפריעה לה. את מכבי תל אביב הוא אוהד בדבקות, נכון? ככה גרי אמר. נכון. שולח את עירית לקונצרט בהיכל התרבות, ומשחרר לעצמו זמן איכות, עם כדורסל וחברי ילדות, בירות והרבה רוח שטות. דני הוא הרפתקן חובק עולם ידוע, עסוק בתוכניות לטיולים באופן קבוע. מלון צנוע לא בא בחשבון. חברות הטובה היא תמיד יתרון, מי כמוני יודעת. והעיקר, מחתים דרכון כמעט כל שבוע. כחברים אוהבים השותפים לטיולים, אנחנו ממש לא מתלוננים. נהנים איתך בכל רגע, משתדלים לסיים כל הרפתקה בלי כל פגע, ואת הטיול הבא כבר מתכננים. אז דני יקר, מברכים אותך ביום הולדת 70, מאחלים לעוד הרבה שנים של הגשמת חלומות ובילויים, שפע הרפתקאות, בבריאות טובה והמון אושר באהבה. אוהבת אותך.